שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא הבא. האם יש במציאות שלנו דברים שאי אפשר להבין אותם? כמילות השיר, יש דברים נסתרים, אין נבין, לא נבין או נדע. השאלה נשאלת היא, האם באמת יש במציאות דברים שאי אפשר להבין אותם? עכשיו, כאשר אנחנו מנסים למצוא תשובה לאיזה שאלה בכל תחום, הדרך למצוא את התשובה האמיתית לשאלה היא על ידי זה שמחפשים את השורש של השאלה. השאלה, האם יש דברים במציאות שאפשר או שאי אפשר להבין אותם, היא בעצם, יש לה שורש. השורש של השאלה הזאת הוא מגבלת השכל האנושי. השאלה, האם יש במציאות דברים שאי אפשר להבין אותם, היא ביטוי של השאלה, האם בעצם השכל האנושי מוגבל או לא. כי אם השכל האנושי מוגבל, אז אין אפשרות להבין את הכל, ואם השכל האנושי לא מוגבל, אז יש אפשרות, אז אם השכל האנושי לא מוגבל, אז כן יש אפשרות להבין את הכל. ובעצם כאשר אנחנו מנסים למצוא תשובה לשאלה האם יש או אין דרך למצוא תשובות לכל השאלות, בעצם צריך לדעת שהתשובה לשאלה הזאת תמון בהבנה האם באמת השכל מוגבל או לא. עכשיו, לכאורה על פניו התשובה היא פשוטה, והשכל של הבן אדם מוגבל. יש הרבה דברים שהבן אדם לא יכול לחשוב עליהם או לא מסוגל לתפוס אותם. דבר ראשון, לדוגמה, בן אדם מוגבל בכמות הידיעות שלו. בן אדם לא יודע את הכל, אף אחד לא יודע מה היה לפני 1,000 שנה, אף אחד לא יודע מה יהיה בדיוק בעוד 1,000 שנה ביום מסוים. אפילו ברגע הזה האדם לא יודע מה קורה בצד השני של העולם, זאת אומרת אין לאדם את כל המידע, את כל הידיעות. בנוסף לכל זה, גם אחרי שכבר יש לאדם את המידע, גם אז לא תמיד האדם מבין את המידע. זאת אומרת, גם אין לאדם מידע, וגם כשיש מידע, לא תמיד האדם מבין את המידע בצורה נכונה. בנוסף לכל זה, יש כאן עוד בעיה, כי השכל של הבן אדם מוגבל ביכולת התפיסה שלו. מה זאת אומרת ביכולת התפיסה? זאת אומרת, כל סוגי המידע בעולם, אם יגלו אותם לבן אדם, הבן אדם יהיה מסוגל להכיל אותם בתוכו. לדוגמה, אמרנו שבן אדם לא יודע מה היה לפני 1,000 שנה. אוקיי, אבל אם יגידו לבן אדם מה היה לפני 1,000 שנה, אם יראו לבן אדם עכשיו סרט עם מה שהיה לפני 1,000 שנה, אז הוא יכול להבין מה היה. או בן אדם לא יודע מה יהיה. אבל אם נראה לבן אדם, נגיד לו, אתה יודע, מה שיהיה בעוד 1,000 שנה זה ככה וככה, אז הוא כן יבין מה יהיה. אבל אף על פי כן, יש דברים שאותם הבן אדם בכלל לא יכול לתפוס. מה לדוגמה בן אדם לא יכול לתפוס? אם נגיד לדוגמה, נבקש מבן אדם, תדמיין את המספר הגדול ביותר. האם בן אדם יכול לדמיין את המספר הגדול ביותר? אין דרך לדמיין את המספר הגדול ביותר, כי כל מספר שנדמיין, תמיד יהיה מספר אחר יותר גדול. או לדוגמה, אם נגיד נבקש את ההפך, תדמיין את המספר הקטן ביותר. האם בן אדם יכול לדמיין את המספר הקטן ביותר? גם זה אין דרך לדמיין את המספר הקטן ביותר. כי איזה מספר שלא תדמיין, תמיד יהיה אפשר לדמיין מספר אחר יותר קטן. בוא ניתן דוגמה נוספת. נגיד לדוגמה לגבי מרחב המקום. אנחנו נמצאים בתוך עולם, העולם, יש בעצם מקום, בתוך המקום הזה נמצאים כל הדברים. עכשיו, מרחב המקום עצמו הוא מרחב אינסופי. אם נצעד במקום, נצעד בו, נגיע עד אינסוף. אין איזה נקודה שבה נגמר המקום. המקום אפשר לנסוע בו ולנסוע בו ולנסוע בו ולנוע בו עד אינסוף. עכשיו, נבקש מבן אדם, תדמיין, עכשיו כל אחד יכול לנסות עכשיו, לנסות לדמיין את המקום הרחוק ביותר. אי אפשר לדמיין את המקום הרחוק ביותר, זה כמו לנסות לראות מה יש מאחורי קו האופק. עכשיו, קו האופק, כמה שלא תתקרב אליו, תמיד יהיה עוד קו אופק יותר רחוק. זאת אומרת שגם כאן לדוגמה אנחנו חווים מגבלה של יכולת לחשוב על דבר אינסופי. ובמאמר מוסגר יש טענה שיכולה להיאמר שאולי מרחב המקום הוא כן מוגבל. למה מרחב המקום הוא כן מוגבל? כי אפשר אולי להגיד, אולי מרחב המקום הוא בצורה כדורית, ואז בעצם הוא מוגבל בתוך משהו. ואז לכאורה כן אפשר לדמיין את הקצה של מרחב המקום, כי אפשר לדמיין את הנקודה שבה מרחב המקום מתעגל בצורה כלשהי. אבל למה באמת זה לא נקרא לדמיין את המגבלה של מרחב המקום? כי ברגע שאנחנו אומרים שמרחב המקום מוגבל, גם אם נגיד שהיקום שלנו הוא מוגבל בתוך צורה של כדור, הרי שבעצם בכך אמרנו שיש מעל הכדור ומתחת לכדור ובצדדי הכדור. כי אם אנחנו אומרים שהיקום הוא אינסופי וממלא את הכל, אז הוא אינסופי, ואז אי אפשר לדמיין את הקצה שלו. אבל אם לדוגמה נחליט שהיקום שלנו הוא בצורת כדור, ואז בזה נחשוב שהנה אנחנו יכולים לדמיין את כל היקום כולו, עדיין לא עשינו בזה כלום, כי גם אם אנחנו נדמיין את כל היקום ככדור,
עדיין, זה ברגע שהגדרנו את המילה כדור, ברגע שהגדרנו את הצורה, בעצם תחמנו גבול. וברגע שעשינו גבול, בעצם יש אחרי הגבול, ולפני הגבול, ומצד הגבול, ומתחת לגבול. זאת אומרת, וככה שגם עם המקום, ככה שגם עם כל היקום שלנו הוא סופי, מבחינת המרחב שלו, עדיין בעצם אי אפשר לדמיין את כל המקום כולו, את כל המקום שבתוכו נמצא המרחב שלנו. וגם אם מרחב המקום שלנו, וגם אם כל מרחב המקום שלנו הוא סופי, נצא מנקודת הנחה שכל מרחב המקום שלנו סופי בצורה כלשהי, עדיין אי אפשר לדמיין את המקום שבתוכו נמצא מרחב המקום שלנו, כי כל דבר נמצא בתוך דבר אחר, וכל פעם שנעשה גבול, תמיד זה אומר שיש משהו מעבר, ככה שבן אדם לא יכול לדמיין את מה שיהיה מעבר במקום הרחוק ביותר. אותו דבר לדוגמה, לגבי עניין של זמן. האם בן אדם יכול לדמיין את הזמן הרחוק ביותר, את היום האחרון של, של, של ציר הזמן? ציר הזמן הוא לרוחב. יש לנו, יש את היום, יש את אתמול, לפני אתמול היה עוד יום, לפני הרגע הקודם היה עוד רגע קודם, ובעוד רגע יהיה עוד רגע, ובעוד רגע יהיה עוד רגע, וזה כן, וככה זה ממשיך הלאה לנצח, קדימה ואחורה. האם בן אדם יכול לדמיין איזה נקודה שאחריה אין יותר זמן, או נקודה שלפניה אין זמן? עכשיו, גם אם בן אדם ידמיין נקודה שלפניה אין זמן, הרי שבעצם בכך הוא, בזה עצמו הוא יוצר ציר זמן, כי בעצם זה אומר שיש זמן, שבתוכו יש ציר זמן עם התחלה וסוף. בדיוק כמו לגבי המקום, גם אם נגיד שהמקום סופי, בעצם אמרנו שהוא עצמו נמצא בתוך מקום יותר גדול. אותו דבר לגבי זמן. אם נגיד שיש סוף לזמן, אז בעצם אמרנו שיש לפני הזמן ואחרי הזמן, ואז בעצם עשינו מקום יותר גדול, עשינו ציר זמן יותר גדול שבתוכו נמצא הזמן שלנו. הרי מבחינה מדעית, מרחב המקום והזמן נבראו, נוצרו במפץ הגדול או בתרחיש כזה או אחר. אבל מצד האמת, זה לא, אבל מצד האמת, גם הם עצמם נמצאים בתוך משהו אחר עוד יותר גדול. כי ברגע שאנחנו אומרים לפני הזמן ואחרי הזמן, בעצם אמרנו שיש זמן עוד יותר גדול של לפני ואחרי, ואז מהפרספקטיבה הזאת של לפני הזמן ואחרי הזמן, האם מישהו יכול לדעת מה היה הנקודה הראשונה של לפני הזמן? נניח שלזמן יש נקודת התחלה. אבל האם אפשר לשאול מה היה בנקודה הראשונה של לפני הזמן? כי אמרנו זמן, התחלת הזמן, סוף הזמן. ובעצם אמרנו שיש לפני הזמן ואחרי הזמן. אז האם אפשר לדעת מה היה בנקודה הראשונה של לפני הזמן, או מה יהיה בנקודה האחרונה של אחרי הזמן? אי אפשר לדעת. בכל מקרה, מה שאנחנו בעצם רואים שבן אדם לא, אמרנו כמה דברים. אחד, בן אדם לא יודע את הכל. גם מה שהוא יודע, הוא לא תמיד מבין את מה שהוא יודע. ודבר נוסף, נגיד שלגבי מידע, כל מידע אפשר להכיל אותו. אבל יש סוגי מחשבות מסוימות שבן אדם לא מסוגל אפילו להכיל בתוכו את המחשבה הזאת. לדוגמה, בן אדם לא יכול לדמיין את המקום הרחוק ביותר, או את הזמן הרחוק ביותר. ובעצם בעצם ההגדרה של הדבר הזה, זה שהאדם מוגבל ביכול שלו להכיל בתוכו את האין סוף. כל דבר שהוא בלימיט של אין סוף, לדוגמה זמן אין סופי, מקום אין סופי, מספר אין סופי, בן אדם לא מסוגל לדמיין את האין סוף. בנוסף לכל זה, יש עוד דוגמה לדבר שבן אדם מוגבל, שגם הוא נובע בגלל בעיית האדם להכיל אין סוף. מה לדוגמה? בן אדם לא יכול בבת אחת לחשוב שתי מחשבות. לדוגמה, ברגע שבן אדם חושב על א', הוא לא חושב על ב'. נגיד בן אדם חושב על צבע צהוב, הוא לא חושב על צבע כחול. הוא לא יכול בבת אחת לחשוב על צהוב וכחול. ואם בן אדם יחשוב מה זה בבת אחת, באותו חלקיק של רגע הוא חושב צהוב כחול, צהוב כחול. הוא לא יכול בבת אחת לחשוב גם צהוב וגם כחול. יחד עם זאת, אם בן אדם לדוגמה ינסה נגיד לחשוב על צהוב ועל כחול ביחד, זה בן אדם כן יכול לעשות. בן אדם יכול לחשוב על צהוב ועל כחול ביחד. איך אפשר לחשוב על צהוב ועל כחול ביחד? פשוט לחשוב על ירוק. שחושבים על צהוב ועל כחול, בעצם יוצא צבע ירוק. זאת אומרת שבעצם בן אדם לא מסוגל להכיל בתוכו שתי מחשבות, אבל הוא מסוגל לחבר אותם למחשבה אחת שהיא תכיל בתוכה את המחשבות. את שתי המחשבות. ואף על פי כן, יש דבר אחד בעולם שאותו בן אדם לא יכול לחבר אותו כמחשבה אחת. מה בן אדם לא יכול לחבר כמחשבה אחת? דבר והיפוכו. זאת אומרת, ברגע שאמרנו שבן אדם יש מחשבה אחת של צהוב, יש מחשבה אחת של כחול. בן אדם יכול לחשוב על הצהוב והכחול ביחד, בעצם לחשוב על ירוק. אבל הצהוב הוא לא ההפך של הכחול. והכחול הוא לא ההפך של הצהוב, ולכן אפשר לחבר אותם לישות שלישית שהיא ירוק. לעומת זאת, אם בן אדם ייקח שני דברים שמפוכים זה לזה, מה זאת אומרת? הפוכים מצד ההגדרה שלהם. נגיד לדוגמה חום וקור. חום וקור זה ההפך.
ההפך של החום הוא קור, ההפך של קור הוא חום. בן אדם